במוזיקה הקלאסית הרבה פעמים ההנאה באה מכיוון ההרפתקה, ההפתעה, שאנחנו שומעים קצב ברור, אבל אנחנו לא יודעים מתי משהו יתקוף אותנו על רקע הקצב הזה. למשל, המלחין סטרווינסקי, בפולחן האביב שלו, יש שם פרק שזה מין שטיח אחד של קצב מאוד ברור, כזה. ועל השטיח הזה אתה הולך ויש כאלה הפתעות שאתה לא יודע מאיפה זה יבוא לך. זה בעצם דומה בעיניי למתאגרף, שקופץ באופן קבוע מרגל לרגל, ואתם לא יודעים מתי יבוא האגרוף. בואו רגע ננסה את זה. יש לו קצת זמן לנוח. תודה.